שפת הרגש זה להכיר את עצמכם ואת הסובבים אתכם כפי שאולי לא הכרתם מעולם. היכולת להבין את הקרובים אליכם, לא רק את מה שהם אומרים, אלא בעיקר למה באמת הם מתכוונים. שפת הרגש זה היכולת לנהל שיח בונה ומקרב של הקשבה והכלה עם בן בת הזוג ולהרגיש שיש מקום לרגשות של שניכם. שפת הרגש זה להבין את הצורך הרגשי מאחורי השאלות, ולהיות הורים ומחנכים טובים יותר, לפתח אינטליגנציה רגשית ומודעות עצמית, ולרכוש כלים אפקטיביים במיוחד בתקשורת בין אישית, להצליח בעסקים ובכל תחום שרק תבחרו. שפת הרגש היא המתנה האולטימטיבית שאתם כהורים יכולים להעניק לילדיכם ושילווה אותם למשך שארית חייהם. אני מזמין אתכם להצטרף אליי לשעתיים קסומות ומענות של מסע מרתק במרחבי הרגשות והמילים.